גמישות עקומת הביקוש מתארת לנו את הקשר בין השינוי במחיר השוק של המוצר לבין השינוי בכמות המבוקשת של המוצר. אם נסתכל על עקומת הביקוש, יכולה להיות עקומת ביקוש כזו שיורדת משמאל לימין, אבל יכולה להיות לנו גם עקומת ביקוש יותר אנכית, זאת גם עקומת ביקוש, ויכולה להיות לנו גם עקומת ביקוש כזו. יש לנו כל מיני צורות של עקומת ביקוש במרחב, כלומר שיורדות משמאל לימין בשיפוע מסוים. אז מה ההבדל בין כל הצורות השונות של עקומת הביקוש? זה הרגישות של שינוי בכמות חלקי השינוי במחיר. אז אנחנו מגדירים גמישות עקומת הביקוש. גמישות זה אחוז השינוי בכמות חלקי אחוז שינוי במחיר. וניתן דוגמה. נניח שיש לנו את עקומת הביקוש הבאה, זאת עקומת ביקוש, שהיא יורדת משמאל לימין. אז פה יש לנו עקומת ביקוש כזו, פה יש לנו P ו-Q. נניח שבמחיר של 10 שקלים אנחנו יכולים לקנות כמות של 8 כוסות קפה. אז מה ההוצאה שלנו? זה 10 כפול 8 זה 80. ובוא נניח מקרה שבאותה עקומת ביקוש, כאשר מחיר השוק של המוצר של הקפה יורד ל-8 שקלים, אני קונה 10 כוסות קפה. אז כאן המלבן הזה, מה ההוצאה שלי? 80. ומה ההוצאה שלי פה? היא גם 80. בוא נבדוק מה קורה לאחוז השינוי בכמות. אז אחוז השינוי בכמות, אחוז שינוי בכמות, זה 2 מתוך 8. ומה זה אחוז שינוי במחיר? אחוז שינוי במחיר זה 2 מתוך 8. אז אם נחלק את אחוז השינוי בכמות חלקי אחוז שינוי במחיר, נקבל שהתוצאה היא 1. אז כאשר הגמישות שווה ל-1, כלומר כאשר התוצאה שווה ל-1, מה אנחנו רואים פה? שירידת המחיר מ-10 שקלים ל-8 שקלים לא משנה את ההוצאה של הצרכנים, היא נשארת קבועה, 8 כפול 10 לעומת 10 כפול 8. אז כאשר גמישות עקומת הביקוש שווה ל-1, הוצאת הצרכנים אינה משתנה. כאשר גמישות עקומת הביקוש שווה ל-1, אין שינוי בהוצאת הצרכנים אם המחיר של המוצר עולה או יורד. עכשיו ניתן לכם דוגמה נוספת. נניח שיש לנו את המצב הבא. יש לנו את עקומת הביקוש הבאה. ויש לנו כאן עקומת ביקוש, יש לנו P, יש לנו Q. אומרים לנו שהמחיר הוא 20, והכמות שאנחנו מוכרים היא 20. אז מה ההוצאה של הצרכנים? זה 20 כפול 20, זה 400. הוצאת הצרכנים, הוצאת צרכנים, נקרא לזה נקודה A, 400. עכשיו בנקודה B אומרים לנו שהמחיר ירד ל-15, הכמות עלתה ל-30. אז אם הכמות עלתה ל-30, אני יכול לחשב את הוצאת הצרכנים, זה בנקודה A. בנקודה B הוצאת הצרכנים היא 15 כפול 30, יוצא 30 כפול 15 יוצא 450. הוצאת צרכנים היא 450. אז כשהמחיר יורד והכמות עולה והוצאת הצרכנים גדלה, אז אנחנו אומרים שגמישות גדולה מ-1. למה גמישות גדולה מ-1? כי אם נסתכל על אחוז השינוי בכמות, אחוז השינוי בכמות זה 10 מתוך 20. זה שינוי בכמות באחוזים, ואחוז שינוי במחיר זה 5 מתוך 15. אז בואו נחלק עכשיו את אחוז השינוי בכמות שזה חצי, נחלק אותו לשליש, נקבל שהתוצאה היא יותר גדולה מ-1. חצי חלקי
שליש, זה גדול מ-1. אז גמישות עקומת הביקוש במקרה כזה גדולה מ-1. גמישות גדולה מ-1. אז אנחנו יכולים להגיד שיש שלושה מצבים. יש גמישות קטנה מ-1, גמישות גדולה מ-1 וגמישות שהיא שווה ל-1. מה מאפיין כל אחד? זה מה קורה להוצאת הצרכנים. אז הוצאת הצרכנים, אם היא משתנה, אנחנו צריכים לראות מה קרה להשתנות. האם ההשתנות היא גדלה, קטנה או ללא שינוי. אז אם יש לנו פה מחיר נניח של 30 וכמות של 10, ועכשיו המחיר יורד ל-20, והכמות גדלה ל-15, אז יש לנו 30 כפול 10 זה 300, 20 כפול 15 יוצא 300. אז מה קרה להוצאת הצרכנים? היא לא השתנתה. אז אם הוצאת הצרכנים לא השתנתה, כשהמחיר יורד והכמות עולה, אז הגמישות שווה ל-1. אחוז השינוי בכמות שווה בדיוק לאחוז השינוי במחיר. אז זו גמישות שווה ל-1. אז בגמישות שווה ל-1, הוצאת הצרכנים אינה משתנה. הוצאת צרכנים אינה משתנה.